אני רוצה אותו בחיים. אחד מתוך 3, 4 ימים בחיים. טל, תסתכל עליו. תסתכל, תראה שהפקרת אותו. קומו כבר! אתם לא תשבו פה! כל העם שבי, לא הבנתם? ואתמול עולה ראש הממשלה ואומר לא תהיה עסקה? על הגב של מי לא תהיה עסקה? על הגב של אלה שלי הוא רוצה שלא מתפצל! לא לשבת במשא ומתן! שלך, מה היית איזה עושה? זכות יש? מה? אני שואל אותך אם זה הילדים שלך! כמה פסלות! כמה היית פה בוועדה הזאת! כמה הכיבוש! כספים שלא מעניין אף אחד! נכון? בסדר עכשיו! עד שתשתפו איתנו פעולה! כי צריך להחזיר את כולם! עכשיו! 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 אני מבין את הכאב שלכם, אני חלק מכם, אני מרגיש את זה, אני אומר לכם שנעשה הכל על מנת שהילדים, האחים, הנשים, שיחזרו הביתה ויחזרו בשלום.